כל אחד ואחד מכוון תועלת עצמו, רק השם נותן מבלי לכוון שום כוונה להטיל באופן גמור ומוחלט, באופן תמידי ללא הפסקה. אתם רואים אותי הערב, נכון? זה משום שהקדוש ברוך הוא התמיד את טובתו שתוכלו לראות כל הזמן. אתם שומעים אותי, נכון? בגלל שהוא התמיד את השמיעה. אם חלילה תלקו בשמיעה, יעלה לכם הון תועפות לתקן משהו. ואם לא תראו טוב, תצטרכו משקפיים או עדשות, וכל הזמן תהיו תלויים בהם, ותצטרכו להחליף מדי פעם. וכשיש את זה בחינם, מישהו מודה לקדוש ברוך הוא כל כך? שומע, רואה, הלב פועם, הכל בסדר. זה טובה מתמדת, ללא תשלום. אז מה, רק להודות, לפחות להודות. מה, אנחנו מודים לא מספיק, אתם חושבים? אתם חושבים שברכות השחר זה מספיק? ואחר כך הוא נותן לנו עוד אפשרות להתפלל, שלוש פעמים לבוא לפניו ולהתפלל, והוא מוכן לענות. כמה צריך להודות לו? נראה שראש העיר יסכים לתת לכם לבוא אליו שלוש פעמים, מבקש כל פעם שטח חדש, ולהרחיב את הדירה, ולהוריד את הארנונה, ולסדר פה ולסדר שם. נראה. אז כמה אנחנו צריכים להטיב? ואומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם תתעסקו עם גרים, גרי צדק, אלמנות, מיתומים שלי, אני אטפל בכם. יא חביבי, יא חביבי. איך הקדוש ברוך הוא דואג למי שאין לו מושיע. מלך עוזר ומגן ומושיע. אבי יתומים ודיין אלמנות. אמר רבא, היינו דאמרי אינשי, כך אומרים האנשים, או חברותה כחברי איוב, או מיתותה. מה פירוש? אם אין לו לאדם אוהבים כמו החברים של איוב, שברגע שהם ידעו שהוא לא מרגיש טוב, מיד עזבו הכל ויצאו והגיעו בבת אחת, נוח לו לאדם שימות. או חברותה או מיתותה. או חברים כמו חבריו של איוב שאוהבים אותו, או מיתותה, הבדידות הורגת את הבן אדם. אם כן, מפה אנחנו לומדים מוסר השכל, שכל אחד צריך להסתכל לעבר פינת חברו ולשים לב מה קורה ומתרחש אצלו. האדם נוהג להיות שקוע בעולמו ובפינתו שלו, הוא רואה רק את עצמו, דואג את דאגותיו ורק את צרכיו שלו, אינו רואה צורכי חברו ואין ליבו ער לצרות של זולתו. והתורה מבקשת שאנחנו נתבונן אחד על השני ונעזור אחד לשני. איש את רעהו צריכים לעזור.